ירקות אינם הדבר היחידי שיותר בריא מפירות. אומנם הם פחות מתוקים ויש להם פחות כוח לתת לנו, ויש בהם הרבה יותר ויטמינים והרבה יותר מינרלים שבונים את הגוף ומחזקים את השרירים והעצמות. אז אם אתם רוצים להיות יותר גדולים, ואם אתם רוצים להשתפר ולחזק את הגוף שלכם, הדבר הראשון שאתם צריכים לעשות זה לאכול בכל ארוחה וגם בין ארוחות ירקות. גזר למשל, שעוזר לעיניים, עלים ירוקים כמו חסה או תרד, שעוזרים לדם ונותנים לנו ברזל וכוח. לכל ירק יש את הכוח שלו, את הויטמינים והמינרלים המיוחדים לו, וכך, אם נאכל הרבה ירקות מכל סוג וצבע, נוכל להיות הרבה יותר בריאים וחזקים. יש בהם גם הרבה סיבים תזונתיים שמנקים לנו את הלכלוך בקיבה ועוזרים למי שרוצה גם לרדת במשקל וגם לבנות עשירים. ועכשיו נעבור לפינה של הספורט כדי שתהיו גם גדולים וגם חזקים. מוכנים? יאללה. טוב! איזה גול! פעילות כדור, עוזרת לקורדינציה, משפר את הכושר, וממש כיף. צחקו! אני מקווה שנהנתם, למדתם והתחזקתם, רק אני רוצה להזכיר, זה לא מספיק לשבת על הטוסיק ולהיות התוכנית, צאו החוצה לפארקים, לשחק, לעוץ, לטפס, וכמובן, תשתו מים, תאכלו פירות וירקות, להתראות בשבוע הבא. אוהב, גל ירדני.